טמרון מכריזה על שלישיית עדשות פריים, שלישייה מאוד מעניינת משום שהיא אחידה בכל מה, בהכל. היא אחידה בגודל, במחיר, בפילטר תרד, במיקום טבעת הפוקוס ובמשקל. מה שהופך אותה לשלישייה מקצועית מאוד מעניינת, כי אפשר נניח לעבוד עם העדשות האלה על גימבלים, אפשר להחליף כמעט בלי לשנות או אולי בלי לשנות בכלל את האיזון של הגימבל, וגם אלה עדשות קלות מאוד שלא מעמיסות כמעט בכלל על הגימבל, מה שמאפשר במידה מסוימת להוריד לבל. נניח מצלמת סוני פול פריים עם עדשה כזאת היא קיט מאוד קל, ויכול להיות שתוכל לעלות גם על הדרג הקטן יותר של הגימבלים, נניח רוני נסי, וויביל לאב וכיוצא בזה. אז בהקשר הזה כיוון מאוד מעניין. העדשות מציעות גם יחס הגדלה של 1 ל-2, זה אומר חצי הגדלה ממקרו. יש לנו הסבר על מה זה יחס הגדלה של מקרו בסרטון שלנו על עדשות, מוזמנות ומוזמנים לשם כדי להבין, אבל יחס הגדלה של 1 ל-2 הוא יחס הגדלה די מרשים, משהו שקשה למצוא גם בעדשות פריים, גם בעדשות זום. ה-24-105 של פנסוניק, אגב, נותן את יחס הגדלה כזה, וזה גם די חריג. בכל זאת, משהו מעניין בהקשר של עדשות פריים קטנות. כן צריך לשים לב שמדובר בעדשות בצמצם 2.8, וזה צמצם שאנחנו רגילים יותר לראות בעדשות זום. בכל זאת, הצמצם הזה בא כדי שהעדשות יהיו מאוד קטנות, מאוד אחידות, וככל הנראה גם קשור ליחס ההגדלה הזה. מדובר בשלישייה של 20, 24 ו-35, כל העדשות יחסית רחבות, ואורכי מוקד שמתאימים יופי גם למצלמות קרופ בסך הכל. במקום אולטרה רחבה, מאוד רחבה ורחבה, יש לנו עדשת נורמל, עדשה רחבה מקבילה ל-35, ועדשה שמקבילה פחות או יותר ל-24, אולי קצת פחות. אז לא, סליחה, ל-28 אולי קצת פחות. אז שלישייה מעניינת גם לכאן וגם לכאן. ועם יכולות מאוד מעניינות בהקשר הזה. כל העדשות אגב עם פילטר 67, שזה בדיוק אותו הפילטר שיש על ה-28-75, על ה-17-28, ועל העדשה הבאה שמיד נדבר עליה. אז העדשה הבאה של טמרון היא, בוא נאמר, הכרזת פיתוח. זה מושג שמתחיל לתפוס תאוצה בזמן האחרון, וזה אומר מין, אנחנו מכריזים על העדשה, אבל היא עדיין לא קיימת ואין לנו מחיר, ועוד יש כל מיני דברים. ולכן העדשה הזאת לא זמינה עדיין בשוק, עדיין אין לה מחיר רשמי. יכול להיות שטמרון ככה מריצה את זה כדי לראות על מה אנשים מדברים, לעשות סקרי שוק, לנתח קצת מידע, ואחר כך תוציא את העדשה קצת לפי הדברים שהתקבלו. זה משהו שראינו בשנה האחרונה מהמון מקומות, פנסוניק עם ההכרזה על הפול פריים שלהם, ניקון עם ההכרזה על ה-RAW 4K שיוקלט דרך אטומוס, שאגב עדיין לא יצא, עוד מעט שנה מהכרזתו. ועוד. העדשה החדשה הזאת של טמרון היא השלישית בטריניטי, בשילוש העדשות המקצועי שמורכב היום מה-1728F28, ה-2875 ועכשיו ה-70180. עכשיו אפשר לשים לב שכל העדשות האלה הן עם טווח קצת שונה מהשילוש הרגיל של 1635, 2470 ו-7200. וזה משום שטמרון לקחה כיוון מעניין. זה כיוון שהוא, אני לא יודע אם אפשר לקרוא לו נישתי, דווקא בעיניי להפך, פחות נישתי, אבל היא החליטה לקצץ טיפה מהטווח האופטי, לקצץ טיפה באיכות הבנייה, ולתת לנו עדשות שעדיין משמרות צמצם 2.8 בעדשת זום, אבל בגוף קטן מאוד, בדרך כלל עשוי איזשהו פולימר פלסטיק, נראה יחסית איכותי, אפשר לראות כאן את ה... סוני 28-75 עם מהלך הזום שלה, כאן פלסטיק, כאן פלסטיק, הכל בסך הכל פלסטיק, אבל פלסטיק יחסית איכותי, וזה מאפשר להדשה להיות ממש ממש קלה וממש קטנה, וכמובן ממש זולה ביחס נניח ל-24-70GM שהיא מפלצת בכל האספקטים האלה, גם במחיר, גם בגודל, וגם זהו בעצם. עכשיו מבחינה אופטית ההדשות האלה סבבה, כמובן צריך לקחת בחשבון ש-28 זה לא 24, 180 זה לא 200 וכיוצא בזה, אבל אם אפשר ללמוד משהו מההצלחה של טמרון עם ה-28-75 בעיקר וגם עם ה-17-28, גם זו הולך להיות עדשה מוצלחת מאוד, וזה לא סתם, זאת באמת חבילה מאוד מעניינת שמנצלת את הקוטן, לא פוגעת ביכולת של מערכת מירורלס להיות מאוד קטנה ומאוד קלה.
ולכן זו, זו עדשה מעניינת מאוד, אני מניח שתהיה סופר פופולרית, ברגע שתגיע אלינו נעשה לה איזשהו ניסוי, נראה אם אפשר להוציא אותה. וזהו, זו ההכרזה מטמרון, שלוש עדשות פריים שמתאימות מאוד לעבודה מקצועית, נותנות אחלה אדג' למי שעובדת או עובד על גימבל עם אורחי מוקד שמתאימים, עם גדלים שמתאימים, גם כל עדשה בעצמה וגם יחד. צמצם 2.8 עלול להגביל לא מעט שימושים, אבל העדשות נותנות המון באספקטים אחרים. אף אחד מהן לא תהיה יקרה או כך, אין לנו מחיר בארץ, אבל המחיר רשמי בחו"ל, לפני מיסוי, משלוח, סביב 350 דולר לכל העדשות. עוד עניין חסכוני זה שכל העדשות, כולל עדשות הזום החדשות של טמרון, עובדות עם פילטר 67. אז אם אתן צלמות, צלמי נוף, וידאו, פילטר ND, וריאבל, כל הדברים היקרים האלה, פילטר אחד יספיק לכל הליין, וזה זו מחשבה מקצועית מאוד נחמדה. גם פילטר 67 לא כזה יקר. סיימנו עם טמרון, בואו נעבור הלאה לפוג'י.